בוא נגיד שלום וערב טוב למוטל'ה שפיגלר ולמוטי חביב. שלום רב, ערב טוב, ערב צח, כאן באצטדיון העירוני בקריית אליעזר. מ-11 מטרים, מכבי חיפה יכולה לעשות 15,000 צופים. רוצים לראות את מכבי חיפה מנצחת. ואיש דומיננטי שלא היה במשחק באוסטריה וישחק היום הוא אריק בנאדו. אנחנו שם. כאן מול ריד מאוסטריה, רבע הגמר, גביע אירופה. הוא השוער הוותיק של הקבוצה הזאת, מיכאל אנצ'יץ', גונטר שטיינינגר, מנפרד חרזי, אריק בנאדו, גיא מלמד, אדורם קייסי בחוליה האחורית, אופיר קופר, שוקי נגר, רדובן ארומטקו, יוסי בניון, שהוא היסטורי שיזכרו אותו הרבה הרבה שנים. מכבי חיפה בירוק, ריד בלבן, אנחנו... תן לו לעבור, אבל הם מתלהבים, הכינו אותם כך שצריך ללכת על כל כדור, הרצון ישנו, הכוונה טובה, אבל אמרתי 10.5 שחקנים, זה כבר 10 שחקנים וחבל. קופל אומר שלום למשחק הזה. מול 9 שחקני שדה ושופט מצוין, אני מדגיש. לא רק אני התמוגגתי, מכל המיליונים שרואים אותו בטלוויזיה עכשיו, את יוסי קרויף מדימונה. הפרופינס זה מתפתח בערך כמו שאנחנו רוצים, או שאנחנו מתחילים לראות על קצת עייפות בחיפה, חבר הכנסת הפרופינס? תראה, אני חושב ש... 1-0 למכבי חיפה! שער מספר 15! הוא יודע איפה מזרחי, ועוד איך הוא יודע! זה כדור פנטסטי שלו! תן לאלון מזרחי את הכדורים האלה, הוא ברחבה, דג במים, בועט כמו שצריך! דיברת איתי על טקטיקה, שאלת אותי מה המאמן אמר לבן עיון, אלוהים אדורים, הרי המשחק הזה הוא כל כך פשוט והשחקנים הם כל כך מוכשרים, שים לב למסירה הנהדרת, ואלון מזרחי לוקח לו את הכדור קדימה כמו שרק הוא יודע ברחבה ועם רגל שמאל. יהיה השוער, מי שיהיה, מזרחי יודע, קנים בתוך הרחבה, הכל רועד כאן, הנה בן עיון, כדור אל הרחבה. אמרתי לכם שקייסי עם ראש נפלא היום, זה הראש שקובע 2-0. זה פשוט מושלם. בן עיון מקבל כרטיס צהוב בצד השני של המגרש, מכריח את המגן שלו להכשיל אותו, ובמסירת אומן מעלה את הכדור לקייסי שבנגיחה כמו שצריך. קייסי נולד בפתח תקווה, שם היה נוגח גדול, סטלמה. הוא עשה את זה כל כך יפה, כל כך טוב. עכשיו זה כבר נראה הרבה יותר בטוח. תמשיך לדאוג. גם דודוביץ' מאחר בזינוק, והכדור עובר בין השחקנים של מכבי חיפה, 2-1. מבצע מושלם של שחקן שבלט יותר מאחרים, יש לו טיפול מצוין בכדור, שימו לב איך הוא מוביל אותו, וכשלא יוצא אף אחד עם רגל שמאל, עם הצד החיצוני של הנעל אל תוך השער. שמעתי היום בבוקר ברדיו את אלון מזרחי אומר שהתאמנו בביתות אחת. קבוצה שיש לה אופי, כי ב-2-1 זה בעצם היה טקו, ומכבי חיפה אחרי הטקו עדה לתת את השער המצלם. וזו הגדולה של הקבוצה היום, היא הוכיחה שזו קבוצה מבוגרת שמסוגלת לצאת ממשבר ולנצח בגדול. אבי, הבן אדם שעכשיו... עכשיו הוא מחזיר את הכדור לעברו של יוסי בניון, ובן עיון מושלם, משאיר את גלסדר מאחור וקובע 3-1. קטן, הוא ימני ברגל, הוא בא מצד שמאל, הוא עוצר ומוסר את הכדור לרוחב. גם בן עיון ימני, הוא נותן לכדור להגיע אליו עם תנועת גוף, הוא משתחרר מהשחקן ומחליק. מפרגן ועושה את זה אברהים דורח. מכבי חיפה ברבע הגמר, השדים הירוקים. תתחתן איתי, הכינה את זה. אסור להיבהל מהמילה פשוט, גם